A new code of living. דה וינצ'י תל אביב. שני מגדלי מגורים במיקום הטוב ביותר במרכז תל אביב, פינת הרחובות דה וינצ'י וקפלן. The location. לגור באזור הנחשק של העיר, בנגישות לצירי תנועה ראשיים, לתחנת רכבת השלום ולנתיבי איילון, פארק שרונה, הבימה, תיאטרון הקאמרי, בית האופרה, מוזיאון תל אביב, שדרות רוטשילד, ברחוב דיזינגוף. נהנה מכל היתרונות שיש לעיר להציע. להרגיש שכל העולם סובב סביבך, זו הגאונות האמיתית של החיים האורבניים. The Standard. 42 קומות המהוות סטנדרט חדש של אומנות, תמהיל דירות רחב ואיכות בנייה שמציבה רף גבוה ובלתי מתפשר. בדה וינצ'י לא חוסכים בפינוקים. בין המגדלים מחברת בריכה צפה, היוצרת מראה עוצר נשימה, חדר כושר וספה. The Design. עיצוב חד ומדויק, המשלב אלמנטים אדריכליים ייחודיים, שהוצבו בידי האדריכל אבנר ישר, על מנת להעניק חוויית מגורים מושלמת. דה וינצ'י תל אביב, A new code of living.